תוציא צעצי. שקט. שקט! יאללה! מספיק! אני רוצה ללכת לישון. ואתם מפריעים לי. כן! יאללה, לילה טוב. לילה טוב. כמה אפשר? תגידי. כמה אפשר? גם כן. יוסי. זהו. לא, תוציא, לא טוב. הצילומים לא באים ככה טוב. זהו. תלכו מפה. תקשיב לי, תביא. נו, אז תעשה, הנה. תביא את המוצץ מהר. תביא את המוצץ שלה מהר. הנה המוצץ. סרט כזה. לכי מפה. מהר. ואל תגיעי בי. פויה, על אבא שלי. אבא שלי. תגיעי בי. תגיעי בי. ליאל. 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 אבא שלי. תפסיקי. כן. מה? יאללה, תשתקי. יאללה. לכי לישון. קלטת עלינו. חזקה ליאל. ליאל את חזקה, ממי. כל הכבוד, תמשיכי. אבל שומעים אותך בבידע. נו. שקט. אני רוצה לישון. יאללה, בוא לישון. תגידי מוצצי. לילה טוב. ביי ביי. יאללה, בואי נשים ראש בכרית.